שלום כולם, פה אני, והיום אני הולך לעשות לכם סרטון של נראה לי משחקים ב2 נגד 2. אז בואו נתחיל. בדיוק אתמול קיבלתי גרייביארד, הנה, וקניתי את זה, יצא לי דברים גרועים. גם יש לי אייס, השגתי. קודם בוא נבדוק. יצא, עשינו 10 מתוך 10. שבט ישראלי קלאן. אם אף אחד לא רוצה, נלך לקלאן באטל. באטל. אם מישהו רוצה שאני אעשה קלאסיק צ'אלנג', אני אעשה סרטון, תכתבו למטה, ונראה לי נגיע לאיזה 6 מתוך. אבל מישהו רוצה סרטון איך אני עולה, אז שיכתוב לי בתגובות למטה. ומי שרוצה שאני אעשה יותר סרטונים וידע מתי אני אעשה את הסרטונים, אז שעשה דבר ראשון לייק, יירשם לערוץ וסאב. אז בואו נתחיל. עכשיו נשים צ'אנס סקלטון ועל ולקרי. זה שילוב מצוין. לא פוגע בכלום. סליחה, אני שונה היום. עכשיו התירה כבר תהרוג אותם. עכשיו אני הולך לבית השני. השילוב הכי טוב זה ג'יינט סקלטון וגרייביארד. תקפים את התירה. 6, 5, 4, 3, 2, 1, נתחיל פה בינתיים. לשמור על הטירה, על הבית. עכשיו, תקבל את הביוש של עצמו. לא דווקא היום.
הבאה. טוב, בינתיים פה זה להיום. ומי שרוצה דקים טובים, הנה, מי שאין גרביט יכול להחליט בבייבי דרגון, זה יעזור לו. או במרו. זה דק טוב, ספיריטס. זה דק טוב מאוד. וזה דקתי עם אייס וויזרד, ומי שיש לו אלקטרו וויזרד שישים במקום, בוא נבדוק, זאפ. או משהו כזה קלאון. אז זה להיום בינתיים. אז ניפגש בפעם הבאה. להיום. בפעם הבאה.